כאשר באתי לתיאטרון הזה, הייתה לי מטרה מאוד חשובה. רציתי ליצור שפת תיאטרון. שפת תיאטרון שמדברת אל הקהל בכלים ובמילים אומנותיות, כך שהקהל רואה את השחקנים על הבמה, שוכח שהם בעלי מגבלויות, וצף והולך אחרי העלילה הדמיונית. שהקהל שבאולם לא ירחם על האנשים האלה, אלא יראה בהם סוג של משל, סוג של אנשים שאני יכול ללמוד מהם ולראות את המוגבלות שלי. אני מזמינה אתכם לבוא לצפות בהצגה החדשה שלנו. Thank you.